אז איך עברה נסיעה? בסדר? בסדר, כן, נחמד. לא, בלי בחינות. כשמחכים למשהו כזה, אז לא עובר מהר. או לא עובר מהר, כאילו אתה חושב על זה, חושב. זה לא, גם הייתה. אז בעיקרון יש לי כזה יום פנוי, חוץ מבערב, אני לומד. יש לי שיעור עם שיעור גמרא והלכות. אני לומד את ההלכות, עדיין לא סיימתי. אני אמור להיבחן על ההלכות שחיטה. ובעזרת השם, להוציא את התעודה. זה... בעיקרון, כאילו, אבא שלי נותן לי לשחוט פה ושם, אבל עדיין תעודה ביד אין לי. כן, בסדר. עכשיו, בוא נגיד, בעזרת השם, מחר אנחנו מחליטים להתחתן. אז מה נראה לך, כאילו, ילדים, מה, סגנון בית, חינוך? אני חושבת, דבר ראשון, מסגרות מוסד ברור, ברור שזה מוסד חרדי. החינוך הכי זה מהגיל הקטן, מאפס. כאילו, כמו שחונכנו, אני בכל אופן, ואת, לפי מה שהבנתי, מה שחונכנו, כמובן, לא טלוויזיות וכל הסרטים, אינטרנט, מיניהם. שום דבר. גם בחינוך של הבית, אסור לך יותר מדי לסגור את הילדים, למה ברגע שהם התפרצו זה אסון. ואסור לך גם אסור יותר מדי, נכון. אני מעדיפה לחסוך מהם, להיות חשופים לכל מיני ידע שאין להם מה להיות חשופים אליהם, במיוחד בגיל כזה. נכון, אבל צריך לדעת איך לנתב את זה, איך לעשות את זה, זה ברור כאילו. זה צריך ללכת הרבה, יש הרבה מה ללמוד בעניין של חינוך ילדים. זה בעצם הנושא שאני הכי... יש תדרוך לקנות. מפחדת ממנו. מה זה מפחדת? אני מתפללת, מאמינה שהשם יעזור לי, אבל עדיין זה נושא מאוד מאוד, בדור של היום מאוד מאוד מורכב. ומה את חושבת שחשוב בבעל? בואי כאילו... חשוב לי מאוד מאוד מאוד, חשוב לי שתלמד תורה, מאוד מאוד חשוב לי. אני יודעת שבית, בשביל שהוא יהיה על יסודות טובים ושהוא יצליח, לימוד תורה זה הכל. וסתם נגיד, בואי נדבר ככה בקטע של השחיטה. נגיד, את לא ניגלת או משהו כזה, אין לך איזה... אני לא הולכת להיות שם, מה שלי ניגל. לא, בסדר, אבל את עדיין לא יודעת, אני לא חוזר... אמנם עכשיו, בוא נגיד ככה, מתקלחים שם. אתה חוזר נקי. כן. אתה לא חוזר עם זה. כן, אני אלווה אותך ל... ברוך השם, אני רואה כאילו, די אפשר להגיד שיש התקדמות. אנחנו מתקדמים. לא, יש התקדמות. לאט, אבל בטוח. את כן נראית בסגנון, כמו שאמרו לי, לא הכל היה דיבורים. אם זה מבחינת הכל, לבוש, דיבור, סגנון משפחה, הכל ברוך השם נראה, אבל... אני רוצה שהחתונה שלי תהיה ביום כזה. שיהיה בו נעים, אבל יהיה בו שמש. חתונה שלך או שלי? שלנו. נו, מה את אומרת? מה אני אומרת? אני אומרת שבסדר, אני די מרוצה. זה היה נחמד דווקא, הרגשתי יותר פתוחה כזה, וזה זרם, והלך חלק, ובלי... הרגשתי יותר בנוח כזה. לא ביישנית, ולא... וזה נראה לך שזה מוביל לחתונה, או ש... כן, זה מהר מדי, לא יודעת. בסדר, אנחנו נמשיך, ואת תראי, פגישה הבאה, זה ייראה אחרת כבר. מה שכן, קודם כל, דבר ראשון, יש לנו את הפלוס, שזה לא כמו הקודמים, שישר רציתי שזה ללכת משם, ולא להישאר שם אפילו דקה אחת. אז את אומרת שפה היה כימיה. פה היה כימיה, והייתי יכולה לשבת לדבר איתו גם עוד יומיים, רק פשוט לא היה לנו את הזמן. מה לגבי ההמשך שלך ושלו, מה הוא יעשה? על מה דיברתם? מה הוא יעשה? הוא לא מת כרגע. איזה סוג בית הוא רוצה להקים? מה? הוא בדיוק כמו שאני רוצה. הוא ממש בהתחלה, קודם כל, בשנתיים הראשונות, זה יותר טוב זה ללמוד. העיקר שהמטרה היא אותה מטרה, בית של תורה. זה הכל. הקטע של הלמידה עכשיו, שיש את ה... שגם אני לומדת וגם הוא ילמד, גם אני אעבוד, זה לא יהיה... לא יודעת, מפחיד אותי הקטע הזה. שמה? שאת תעבדי ותפרנס את הבית? כן. למרות שאני רוצה את זה, אני חושבת שאני כן יכולה לעמוד בזה. אני לא מפחדת מזה, אם אני רוצה משהו... אם זה בשביל תורה, אז אני מוכנה לעשות את זה. אני מאמינה באמונה שלמה, שאם אני נותנת לו ללמוד בשקט, השם ישלח לי את כל הדרכים שלו בשביל שיהיה לי פרנסה ולא יהיה לי שום דאגה. בוודאי, זה בטוח, אין לך מה לדאוג. מהקטע הזה, את יכולה להיות רגועה ושלווה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם והוא דואג לפרנסה לכל אחד. את לא צריכה לסחוב את הפגישות בלי סוף. בסדר, אז עכשיו יש לנו פגישה ראשונה, שנייה, שלישית, וברגע שנראה שזה הולך לכיוון החיובי, בעזרת השם ההורים יגיעו אלינו ואז נריץ את זה. אני לא חושבת שיש מה למשוך, כי ברגע שמחליטים שזה כן, אז זה כן. סתם למשוך את זה עוד פגישה ועוד זה, זה יכול להגיע לחצי שנה סתם, וחבל. שלום.
שלום, כבוד הרב אבא של אסתי. שלום עליכם. מה נשמע? בסדר, ברוך השם, אתה יכול לשבת. אתה אריאל, כן? המדובר. יופי, ברוך השם. כל הכבוד. כן. אז איך הגעת בעצם פה היום? בטרמפ, עם אביך? לא, עם אבא שלי. ואתה עכשיו גם מתעסק איתו, אתה רוצה ללמוד את המקצוע? כן. ניסית לשחוט בעם. שחטתי. מי שנולד במזל מאדים, אז כתוב שילך להיות שוחט, להיות מועל, שתעסק בדם, אבל אתה לא נראה לי במזל מאדים. אתה במזל מאדים? איזה חודש נולדת? שבט. בשבט? זה מים, קצת יותר יסוד המים. כן? לא מתאים לך. טוב, אני הייתי דווקא ממליץ על יותר, על מקצוע יותר טוב, אבל בסדר, זה תלוי בך. ומה עם לימודים למעשה? אתה תמשיך ללמוד או ש... בעזרת השם, כן. אתה רוצה להמשיך ללמוד? אתה רוצה לשלב גם לימודים וגם עבודה? אני יודע מה שאני אעשה, כן, לשלב לימודים ועבודה. ברוך השם, לפחות יש שאיפות, נקווה בעזרת השם שהם כן... גם לבת שלי יש שאיפות. יש לה כוחות, יש לה תעצומות. צריך פשוט ביחד, איך שאומרים, לסחוף אותה לדרך הנכונה, ובעזרת השם. אתם תצליחו. להחיד את הדרך. בעזרת השם. בסדר גמור. יופי. יהיה נעים מאוד להכיר אותך. מה גמור אתכם. בעזרת השם יש שעה טובה, ותצליח בעזרת השם. כל טוב. לא? מכין. מה אתה רוצה לאכול? טוב, עדה, בצל, חמדה. אוקיי, אמרתי לך שאני אדבר עם אבא שלה, כאילו נראה מה זה, ואני מדבר איתכם. מה, הם חרדים, זרחיסטים, מה? אבא שלה עברך, ראש כולל. ראש כולל, הוא חזן בית הכנסת. 90% כמוך. כמוני. גם בגילאי. אבא חושב שאין כמוהו, נראה לי ככה. בטוח שאני בלעדי. איך היא נראית? היא יותר טוב ממני, כמוני. אתה לא חושב שצריך לראות עוד משהו? אולי יותר מתאים? דבר ראשון זה אני חושב שהיא כן מתאימה. אז אני בודק את זה, זה הדבר ראשון. אסור לי, כאילו מה אני אלך עכשיו לבדוק על סתם עוד דברים? כמו אמא שלך. 10 פעמים, עד שמצאת את האוצר שלה. גישה עשירית. אז אולי האוצר בא אליי הפעם. גישה ראשונה? וישירות אליך? איך לא היה מזל? לא רוצה עיר, אתה יכול לחכות עוד קצת. לא צריך למהר. כל המשפחה שם הם חרדים, או שזה... לא, העוזרת לא שמעתי. העוזרת לא. אם אתה אומר שמשפחה חרדית, זה בכלל שזה מהעדה שלנו. כן, משטר כיוון. אני לא גזעני, אבל... בכל מקרה, יש עדיפות, קצת עדיפות. לא בגלל משהו שם. אותם מנהגים, אותם תפילות, אותם הכל. אתה בן הבכור, מה שאתה תיקח, בדרך שאתה תנהל את החיים שלך, ואיך שתראה את הדרך שאנחנו רוצים, אני מאמין שכל הילדים יוכלו אחריך. בפרט שאתה באמת ילד שהאחים שלך אוהבים אותך, חוץ מאיזה 9 שלו, אבל השאר. טוב, אבל נתנו לך קצת יותר רקע עליה, לא? עכשיו בסדר, אוקיי, ראית אותה, נראית לך הלבוש שלה, מתאים לך, הסגנון שלה. אישיות שלה, מה... פגישות למה הם נועדו? לראות את הפנימיות שלה. נו, מה נראה לך? מה נראה לי? תשמעי, אני התרשמתי לטובה. בסך הכל הבחור הוא בחור עדיין, אבל הוא יגדל. הוא יצבור ניסיון. בסך הכל היא נראית יותר בוגרת ממנו, מבחינת הצורה. בסדר, אבל זה לא קשור, זה... המשפחה מעולה. משפחה טובה מאוד. משפחה טובה, יש להם הרבה ילדים. כמה יש להם? 10 ילדים. אנחנו נשתתף כמובן ב... אני מקווה שההורים שלו הם סך הכל כן נותנים. ביררתי אם הם נותנים. כן. הם עוזרים, הכל. זה לא הבעיה. מה זה עוזרים? מה הם רוצים לתת? מה הם חושבים לתת? שאלתי, הם אמרו שכעיקרון הם רוצים לתת. הם רוצים, נותנים. אז אם הם נותנים, אז בעזרת השם. צריך לברר עוד קצת, תבררי עוד קצת, ותשאלי איפה הם יגורו, מה... כל מקום זה כבר עלות מסוימת, אחרת. נכון. אז זהו, צריך לברר את כל הדברים הללו, ועוד נמשיך, נראה פגישות הבאות. כמובן, לא לתת יותר מדי פגישות, סתם, כדי שלא הקשר יהיה יותר מדי חזק, ואז יהיה קשה להפריז אותו. אבל אם כרגע זה נראה טוב, אז בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא מכוון את צעדיו של האדם. אם הוא כיוון אותה לצעד הזה ולמקום הזה, וגם אותו הוא כיוון, אז זהו. אין מזווגים לאדם לפי מעשיו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדבר.
אריאל, את זוכרת? סיפרתי לך? ברור. נפגשתי איתו פעם אחת בקריית אתא. הלך מה זה טוב דווקא, מה זה חמוד. ומה הוא אומר? הוא גם נראה טוב חיצוני, כאילו. על השנייה שראיתי אותו קודם כל, אמרתי... זה שלי. זה שלי? אני לא הולכת לבקר את זה. כאילו, זורם, בטוח, גם מצחיק כזה. וכמה? הוא בן 19. זה ילד, מה זה מיוחד? ילד טוב כזה. כן, אני מדברת על הילדים הטובים האלה. אבל הוא באמת השונה מכולם. כל הזמן בעבודה, בלימודים, אני חושבת עליו וזה. משהו מסור. השאלה ככה זה שזה בא ראשון, את מחושבת מפוחה בעצמך. אה, אתה מבינה, דפיקות לב בלילה, אני כזה, וואי, וואי, בא לי לדבר איתו. קיצור, בוחרים סמלה. הפגישה שנייה הייתה יותר ארוכה כבר, וזה, את יודעת, שיחות יותר אישיות, שאלות על הבית. היא גם אני רוצה. זה קרוב. קיצור, האמת, כאילו, את מכירה את הרצון, רצון, ואני מפחדת, זהו. יש לי מה זה הרבה חששות, כאילו. למה, מה? דיברת עליו, מה שמעת? ההורים שלי ביררו, הכל היה בסדר, גם דיברתי איתו, אחי מבינינו מעולה, דיבורים. מצד אחד יש את החשש הזה פתאום, כאילו, מה... ממה? מחתונה? כזה מהר. שלום. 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 בואי, שבי. אתה השתת משהו? לא צמאה, דרך ארוכה. בטוח? כן. אני יוציא על כל מקרה, את יודעת שלא... שלא תגידי אחר כך שלא הוצאנו לך ו... לא תגידי לה? אסתר. זאת השנייה? אסתר. השלישית. בוא נגיד לך את האמת, מה שאני רואה ומה שאמרת, מבחינתי מחר חתונה. הכל נראה בסדר. אבל בסדר, מכל אלה שהוא הביא, באמת. כל אלה שהוא הביא. למרות שאת הראשונה, אבל כל מה שהוא הביא, את הכי טובה. אחרי, מה אבא שלך עושה? אבא שלי, הכל. רב שכונה, רב בית כנסת. רב שימושי, זה נקרא. כל בויניק. כל אלה. ברוך השם, תשמעי, מה שאני שמח פה באמת, שהמשפחה חרדית, זה מאוד חשוב לי, כי גם אבא שלי כל הזמן היה... משגע אותנו שניקח את משפחות חרדיות. לא בגלל משהו, פשוט. כמו שהילדים הולכים לבית של האחים, של הכל זה, שלא שמע טלוויזיה, כל מיני דברים שאנחנו לא רוצים שיראו. אז שמעתי אצלכם, זה... אין את זה. רק בחדר, בצד. לא בחדר, לא בצד, לא בחדר. בסדר גמור. אסתי, הבנתי שאת בכורה, נכון? כן. בעיה. קשורה להורים? לאבא. אומרים שהבנות הבכורות קשורות לאבא. לא, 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 לא. מבחינת לעזור למשפחה, אין לך בעיה לבוא לגור פה? נושא... מורכב, צריך לחשוב על זה. אי אפשר להגיד תשובה בדקה. לא, שתי דקות. בגלל שאת אימא קשורה להורים, לא? את לא קשורה להורים, אז אין בעיה. אני למשל... אני מאוד קשור למשל. אני יודעת. הוא יורד לשפור זבל ומתקשר. אני פה למעלה. זה קשה לנו בלעדם. את יודעת לבשל? כן, אבל אני לא ברמה שאתם... לא, לא ברמה, אנחנו... אני צריכה עוד הרבה ללמוד. אבל בואי לך שבתות, את מבינה, ו... אין שום בעיה. תביאו איתכם אוכל. אנחנו נצטרך להביא את האוכל, נראה לי בהתחלה. טוב, שיגיע, נדבר על זה. שיגיע, נחל, צודקת. טוב. אוקיי, אתם יוצאים? כן. נשתית כלום, בואי תשתי. נו, אחר כך הוא יצטרך לקנות לך בחוץ, באמת, נו. בסדר. ביי, להתראות. אוקיי, להתראות לכם. בסדר, בבקשה בעזרת השם שקדוש ברוך הוא יכבן אותו. הכי סכמי, גם לא שאתה אתה כלום. כן, תראה איך נראית. מקווה שתמשיך ככה. וזהו. זה המזל שלו בעזרת השם, מקווה שיצא. בעזרת השם.
שלום. כן, שלום. אמא בבית? כן, שלום, אילנית. שלום, מה שלומך? תראי, אילנית, רציתי לדבר איתך כמה מילים. הם יוצאים כבר תקופה די ארוכה. ואני מרגישה שאני לא מסוגלת לתת לזה להמשיך. לא, אבל אנחנו חייבים לעזור להם ולתת להם את ההכוונה. אחרת אף אחד לא ידע, הם יוכלו להמשיך ככה עד בלי די, גם עוד שנה, זה לא משנה להם, אין להם בעיה. אנחנו בתור הורים, אנחנו חייבים לראות ולכוון אותם שהם ידעו את הכיוון. תשמעי, כן, עד עכשיו זה נראה להם, זה הולך חיובי. אז למה לא לקרב את זה לחתונה? אי אפשר לתת לכל פעם פגישה ופגישה, והפגישות האלה הן לא בריאות. כן, תודה רבה. כל טוב, להתראות, שלום שלום. אריאלי, מה נשמע? סתם, דיברתי עם אמא שלי מקודם, והיא קצת, כאילו, מה זה קצת? היא הרבה. היא הרבה לחוצה וכעוסה אפילו, הייתי אומרת. על כל המצב הזה שככה זה נמשך, וכאילו, אנחנו נפגשים הרבה מעבר למה שצריך, כמו שאתה יודע. אמרתי לה, הסברתי לה שצריך, שגם אני יש לי את החששות, וזה משהו שגם לך יש את זה. ולא יודעת, כאילו, אני לא יכולה להצדיק אותך כל כך, כי אתה בתכלס יש לה טענה צודקת. אני לא רוצה שזה יגיע לכאלה מצבים, שגם אם אחרי זה נרצה בעזרת השם להמשיך את זה, למה שיהיה הרגשה רעה, שהכל ניצא מתוך כפייה או מתוך לחץ, ו... זה לא כיף. אריאל, אני בת, אני לא בן. אמא שלי, מבחינת כל פעם שאני יוצאת, או... אתה יודע, הלב שלה לא, היא לא נושמת, היא לא מצליחה לישון אפילו בלילה. בחיים שלו חושבתי שאני אגיע לכזה מצב שאני אשבר בגלל זה. אתה חושב שאני כל היום חושבת על זה 24 שעות ביומה. זה קשה, אני מבטיחה לך שאני בדיוק עוברת אותם דברים. אולי אני לא מראה את זה כי אני בחורה וחושבים שבחורות הן רוצות להתחתן, זה החלום שלהם, העיקר סמלת קלה, העיקר ילדים, זה ממש לא נכון. גם לי יש את החששות האלה וגם לי יש את הפחדים האלה. אבל אין מה לעשות, זה מטרת החיים, באנו לעולם בשביל זה, לא באנו בשביל משהו אחר, בשביל להקים בית, בשביל שיהיה לנו ילדים, בשביל שנוכל להמשיך הלאה, וזה התפקיד שלנו. אז בבקשה, תחשוב על זה, תשב באמת, תיקח לך את הזמן ותראה מה עושים. זה לא שייך שתמשיכי ככה להיפגש. את מה את רוצה שאני אעשה? מה את רוצה? אז או חתונה או לעשות הפסקה. אבל אני לא יכולה לבוא לבן אדם ולהציב לו עובדה. תקשיב, אתה צריך להתחתן איתי. אני יודעת שהוא רוצה. בבקשה, אז בוא נלך עם זה עד הסוף לחתונה. להמשיך ככה, זה לא יצא מזה שום דבר. לא, אני לא מוכנה. אמרתי לך, כבר הסברתי לך את הנושא של שאחר כך מגיעים לכל מיני לגעת אחד בשני, ואני לא יודעת לאלף ואחד דברים, אני לא רוצה. עצם העובדה שאתם מחזיקים אחד את השני, זה גם הוא לא יכול להיפגש עם אחרת, את לא יכולה הוא להיפגש. הוא לא רוצה גם להיפגש עם לא אחרת. רוצה. גם אני לא? לא רוצה. תשמעי, אסתי, זה הגיל שלך וזה הזמן שלך להקים את הבית. את תפספסי את זה, חבל. זהו, אני אומרת לך. זה פשוט בושה. אני רואה אנשים, כל אחד שואל אותי, נו, מה אם עשיתי? אולי את רוצה לשמוע? אני אפילו לא סיפרתי שאת יוצאת עם מישהו. אולי את רוצה שידוך? יש לנו מישהו להציע לו? יש זה, בחורים טובים. בבקשה, אם כן, כן, לא, אני עוצרת את זה. ואם זה שלך, זה יחזור אלייך. הרי זיווגו של האדם מחכה לו, אף אחד לא ייקח לך. מה שמגיע לך משמיים, את תקבלי. לא רוצה שיחכה, אני רוצה עכשיו. אז עכשיו, אז בבקשה, חתונה. למה לעכב את זה כל כך הרבה זמן? אתה רוצה להתחתן? בבקשה, לא? אז בוא נעשה הפסקה. עוד פגישה אחת, כן? כי אני צריכה להחליט איתו, ואחר כך תגידי משהו. בסדר, תשבו ביניכם, עוד פגישה אחת אני מוכנה. זהו, לא מעבר לזה. תעשי תפילה לבורא עולם ותגידי לו, תחווה אותי להחליט. אל תתחיל לקרות עכשיו. זהו, זה בדיוק ככה. את יודעת שאני רוצה רק לטובתך. באמת. אל תתחילי עם זה עכשיו. הדאגה שלי זה דאגה של אימא של... שכל אימא הייתה דואגת ולא מסכימה לבת שלה להסתובב ככה. אני לא מסתובבת.
את לא מסתובבת, אבל זה לא יכול להמשיך ככה. אסתי, אני אוהבת אותך ואני דואגת לך. אז אם את אוהבת אותי, אז נדע להתחתן עם מי שאני בוחרת. אז בבקשה, אני לא... אני מההתחלה אמרתי לך שהוא לא לטעמי, ובכל אופן אמרתי לך, אם זה מה שאת רוצה, בבקשה, טוב לי, טוב לך. זה הדברים היחידים שאמרתי לך, מהפגישה הראשונה. נכון או לא? אז תדעי לך שזה מה שאני דואגת לך, שיהיה לך בית טוב, ושיהיה לך חיים מאושרים. מה המטרה שלי? לרעתך? בואי נתחלף עכשיו. תקחי 20 שנים אחורה ויש לך בת בגיל הזה. אני לא יודעת שאני לא יהיה לי ילדים, אני לא יודע מה את מרגישה. אסתי, אני כל הזמן בדאגות עלייך. זה לא יום ולא לילה, כל פעם שאת יוצאת איתו, הראש שלי. ב-70,000 מחשבות ודאגות, די. את חייבת להיכנס גם לרגשות של כמה קשה לי, אני לא יכולה. נעם, לאט לאט עם הכדור חמוד, לאט לאט, טוב? אתה יודע שאמא של אסתי התקשרה אליי. כל זמן שאתה לא מציע לנישואים, לא מדבר איתה, לא זה, היא חושבת שאתה כאילו סתם יוצא עם הבת שלה ולא יודעת, שום דבר לא מתקדם. אוקיי, אתם יוצאים, אתם כבר הרבה זמן ביחד, אי אפשר להמשיך את זה. והיא אמא, זאת אמא, היא דואגת, אני מבינה אותה. רוצה שיתקדם, אבל אמרתי לה, בעזרת השם, זה לא משהו ש... אבל מה אתם חושבים, נו, מה אתה חושב לעשות עם זה? הסברתי לה שאתה לא הולך לצחוק על הבת שלה, שאתה באמת חושב להתחתן איתה, והיא זו שאתה רואה לנכון להקים איתה משפחה, אבל... אני אדבר איתה. אני מנסה להרגיע אותה כל הזמן. אוקיי. אז אני אדבר איתה קצת, אני אנסה להרגיע אותה. נדרת! בואי, קחי את אליי. טוב, יאללה, אני הולך. נועם, בוא מסור לי, נועם. נשב? בקיצור, צריך לדבר עם אמא שלך. אני אסביר לך. סגנון החיים שאנחנו חיים בו. זה לא מקובל. כאילו, אתה יודע, נמשוך, נמשוך. בסדר, אנחנו מבינים שאתה גם אתה מרגיש, לפי מה שאני מבינה עד עכשיו, וגם אני, שזה בסדר וזה מתקדם בינינו, ואנחנו רוצים להמשיך הלאה, ואנחנו כן רוצים לראות את העתיד שלנו ביחד. אז אף אחד לא רואה בזה טעם למשוך. Okay, זאת אומרת, כן, אין גם אחד. בשביל מה. ואני מרגיש כזה טיפה לחץ עליי. ונגיד, גם הגיל אולי שלי טיפה, אני הייתי רוצה טיפה יותר, אולי לא להתבגר. סתם עצם הגיל הזה אולי הוא ייתן לי משהו בחיים. אני מבינה את הרגש הזה, גם אני מבטיחה לך שגם לי יש מלא חששות, כי זה לקראת צעד מאוד מאוד גדול בחיים. זה לא איזה שקונים איזה בגד או אפשר להתחרט. זה משהו באמת שהחלטה, מה שנקרא, כבדת משקל. הקדוש ברוך הוא איתנו. אם זה כסף ואם זה בית, אנחנו לא הזוג היחיד שהולכים להתחתן. ברוך השם, אתה רואה כל החברים שלך מתחתנים וכולם מתחתנים וכולם מסתדרים. ככה זה בהתחלה, לא הכל הולך חלק, אין מה לעשות. מתחילים, עובדים, מתקדמים, שנה, שנתיים. מתמקמים בסוף, לא נשארים לעולמים ככה. כן, אני לא אומר שזה לא יהיה, ולא זה, אני מסביר לך מה הנקודה עכשיו. אני אסביר לך משהו, הוויכוחים האלה, מבחינתי עם אמא שלי. אתה יודע, זה כבר נמשך יותר מדי, וכל פעם אני צריכה לחזור ולהתחיל לספר לה סיפורים, ולדחות אותה פה ולדחות אותה שם. אני מבין. זה מעצבן. זה לא נעים. עליך לא יושבים פה. אמא שלך בכל אופן עדיין, אתה... זה לא כמו בחורה, שהיא בבית והיא בכורה, ועברת לגיל 18 וסיימתי את בית, אז בבקשה, אין לך למה לחכות מבחינתם. ואתה נסיין באמת גם את בשביל לחכות. זה לא נשאר אני מפחד, כאילו, אני לא יודע למה אני נופל או משהו כזה. אז 3 חודשים, חודשיים זה לא... חודשיים ממה שאתם רוצים, זה לא חושב שזה קריטי. זה קריטי, אריאל, זה קריטי, כן. זה חודשיים שיכולות להביא לבעיות. למה?
עכשיו את יודעת שאני לומד את השחיטה ואת כל הדברים בסדר, האלה. בסדר, אז אתה תלמד, הכל יהיה בסדר, לא יחסר לך כלום, אתה לא תרגיש שונה. למה שלא אתה גם הולך לגור בבאר שבע, אני לא עוזבת אותך, מרחיקה אותך מהמשפחה שלך, אל תדאג. אני לא דואג, אני פשוט רוצה שזה יהיה הכל מסודר. זה דאגות, זה דאגות של חוסר באמונה. מה, קשה לך בבית? רוצה לברוח? לא! אם ככה זה עכשיו, מה יהיה בחתונה? נראה לי תתעלף. אולי. אבל מה אכפת לך שאני אתעלף? העיקר חתונה. תרגע. אין לך מנדט לחוץ. בוא נעשה דבר כזה. אני אוהבת לחזור עם... לא, אני צריכה לחזור מסודרת בראש. אחרי זה אני חוזרת מבולבלת, מבולבלת מהתרגשות ולא זוכרת כלום. צריך לעשות כזה דבר. אמא שלי גם לוחצת לקבל ברכה ורבנים וזה וזה. אני אלך, נגיד לה, שבוע הבא אני אלך לקבל ברכה. שבוע אחרי ברכה, ברכה חלה. הברכה חלה. הברכה חלה ואותה שנייה.